זה מעניין איך נולד החשק הזה לשחק כשאת לא רואה בעצם מודלים של משחק למול עינייך, לא בקולנוע, לא בתיאטרון, לא בשום מקום בעצם. נכון, את גם לא רואה את זה בתור משהו שיש להגיע עליו ולשאוף אליו ולחכות אותו, כי אין לך מודלים לחיצות, זה לא דבר שיש לך בחיים. וזה עדיין לא משהו שמעודדים אותך בבית לעשות. אפרת שלום דניאל, במאית הסרט התיעודי, שבעצם מתעדת את עשיית הסרט שלך. תקווה שלום אפרת. שלום יעל. מה רואים בסרט שלך? הסרט שלי למעשה כזה אחרי סיפור של תקווה ושל דמות נוספת, רוחמה שמה, שרוחמה בניגוד לתקווה רוצה באמת לבטא את עצמה דרך יצירה של סרט, לא באמצעות משחק, אלא היא כתבה והפיקה סרט שנקרא סגורים, ואני עוקבת בעצם אחרי הניסיון שלה לומר משהו על המציאות סביבה בסרט הזה, ואחר כך היא קצת חוטפת עליו מהממסד הרבני חינוכי במגזר החרדי. כן, זה בוודאי לא מעורר אהדה העיסוק הזה בקולנוע או במשחק בעולם החרדי, נכון? אז חייבים להבין שבאמת למרות שיש פה שינוי דרמטי מאוד, ובאמת פעם לא היה דבר כזה, ובשנים האחרונות האנשים האלה יוצרות כאן באמת תרבות שלא הייתה קיימת, של הקרנות קולנוע, של ממש רצון להתמקצע בתחום הזה של סרטים, אז עדיין, זאת אומרת, הם לא היו עושות שום דבר אם באמת התנאים לא היו מוכשרים. כלומר, הרבנים, הממסד הרבני כן נותן את ברכתו לתופעה הזאת, אחרת היא לא הייתה מתרחשת. תקווה, את עצמך ביקשת את אישורו של הרב, אם אני מבינה נכון. אין תפיסה כמה שזה אני. נכון, לתוך העניין רב. תגידי, מפרגנים לך במשפחה בעובדה שאת משתתפת בסרט? כן, מאוד מפרגנים, מאוד. תחיליתי דבר ראשון, אומרים לך מסוגרת כל כך חי עניין תמימים, ואני גם מאוד אוהבת לספר של כל החרדות של כן. כן, זה פרגנים. כן, אפרת, את רואה בזה, זה לא הסרט ראשון שנעשה על ידי נשים דתיות בוודאי, אבל את רואה איזה אולי גל כזה, אולי מגמה כזו של כניסת עולם הקולנוע לעולם החרדי? בוודאי, יש פה שינוי מאוד מאוד דרמטי שהגדירו אותו כסוג של מהפכה שקטה, תלוי באמת מאיזה זווית מסתכלים עליו. זאת אומרת, באמת נעשה כאן משהו באמת חלוצי. האנשים האלה יוצרות קולנוע, אנשים שהם באמת לא נחשפו כמוני וכמוך לתרבות הקולנוע, עדיין הם אסור להם ללכת לבתי קולנוע, ובאמת יש פה משהו, זאת אומרת, זה מדיום שתמיד נתפס כמאוד מאיים בחברה החרדית. זה באמת מאוד חלוצי ראשוני, ואני לפחות יצאתי לדרך למלאכת התיעוד של הסרט הזה באמת כי הוקסמתי מהראשוניות הזאת ובאמת מהיצירה של יש מאין. יחד עם זאת באמת השאלה אם מדובר פה בקולנוע חופשי ואם זה באמת יכול להתקיים בקריטריונים של קולנוע שלנו, של קולנוע בעולם הכללי. זאת שאלה. כן, אני מודה לך אפרת שלום דניאל, במאית הסרט החולמות שישודר ב-13 באוגוסט בערוץ 8 ובהוט תקווה, אחת משתי החולמות. תודה רבה גם לך. תודה. הנה אביב גפן לגלעד שליט. גלעד שליט 1864 ימים משפיע חמאס.